עבירות אם תעשה חס ושלום, אוי ואבוי. הרבה פעמים אנחנו מפחדים מהקדוש ברוך הוא, לא רוצה להתעסק איתו. יש בן אדם שאין לו כל כך הרבה יראת שמיים, ואני עובד איתו בשיטה כזאת, ניסיתי להבחן אותו מכל הכיוונים. מה יתפוס לשכנע אותו לקיים את התורה והמצוות? הוא חצי שומר, חצי לא שומר. הוא יכול עכשיו לאכול בשר עם ערבים, אבל בשבת הוא שומר כהלכתה. לא הצלחתי להבין, מה הסיפור של הבחורצ'יק הזה? אתה משוגע? אז התחלתי, הבחנתי אותו, כמו פסיכולוג, הבחנתי את הבן אדם קודם, איפה הבעיה הנפשית שלו? הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא, פחד מוות. במיוחד הוא מפחד שיפגעו לו בכסף. כל יום עבודה הוא עושה עובד מבונוסים, ואז, אתה מבין, כל דבר, לא התפללת ערבית היום, מה נראה לך, שמחר יהיה לך כסף? טוב, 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 אני אתפלל ערבית, אני אתפלל ערבית. הרבה אנשים עושים מצוות, משום פחד, מפחדים מהקדוש ברוך הוא. להבדיל, גם ערבי יכול לעשות מצוות, חמש תפילות שלו וכל זה, בגלל שהוא, כמוחמד אמר, הוא שפר מהר, אם לא, אז הבדולות שם הפכו להיות סקנות, אז זה לא הולך. אז הקדוש ברוך הוא. אז זה לא הוכחה שאתה אוהב אותו, הוכחה שאתה אוהב אותו, תוכיח לי שאתה אוהב אותו. אהבה. אפשר. שלום לכולם. היום אני רוצה לדבר על נושא מאוד חשוב. אולי הייתי צריך להתחיל בכלל את השיעורים האלה בנושא הזה. תפילה לקדוש ברוך הוא. להתפלל. להתפלל זו עבודה. אומר הרמב״ם, מניין שאדם חייב להתפלל, בשם הגמרא, שנאמר, ולעובדו בכל לבבכם. לעובדו בכל לבבכם. איזו עבודה שבלב? איך אני יכול לעבוד הקדוש ברוך הוא עם הלב? אני לא יכול להגיד ללב תעבוד, אלא זו תפילה. שאני חייב להתפלל לקדוש ברוך הוא. היום אני אנסה בעזרת השם להסביר קודם כל מה זה נקרא תפילה. מה זה להתפלל? ומתי צריך להתפלל? וגם לנסות לשכנע אתכם ואותי מה כוחה של תפילה. כמה תפילה יכולה לשנות דברים בחיים שלנו? וישנם דברים שאדם נגזר עליו שלא יקבל אותם בלי תפילה. אז נתחיל בחלק הראשון, מהי תפילה? תפילה זה עבודה שבלב. תפילה נובעת מאמונה. תפילה חייבת לצאת ממקור של אמונה. כי אם אתה לא מתפלל לספל הזה שייתן לך 50 שקל, כי אתה לא מאמין שהוא יכול לתת לך 50 שקל. תפילה היא תוצר של אמונה. וגם חלק מהדברים שאתה רוצה לבחון את עצמך, אם אתה מאמין או לא מאמין, תדוק על מה אתה מתפלל. אני אתן לכם דוגמה. ישנם אנשים שרוצים לעשות דיאטה. ככה, ממה שסקר שעשיתי, כמעט לא מתפללים לקדוש ברוך הוא באופן קבוע להצליח לעשות דיאטה. עושים דיאטה, מנסים לעשות דיאטה. זה הולך לרופא דיאטני, רופא דיאטנית, רופא דיאטן, זה עושה ניתוח לקיצור קיבה, כל אחד עם האפשרויות שלו. אבל אין הרבה שעומדים בתפילה, שלוש פעמים ביום. ודרך אגב, שלוש פעמים ביום זה אחת הבעיות שלנו. בגלל שאנחנו צריכים להתפלל שלוש תפילות ביום, אז את כל התפילות שלנו אנחנו מנגזים לשלוש תפילות ביום. וזה לא נכון. להתפלל הקדוש ברוך הוא ישתבח ויתעלה שמו, אנחנו צריכים להתפלל מהבוקר, מפקיחת העיניים בבוקר, עד עצימת העיניים בלילה. תפילה יש לה כוח כמו חרב. חרב. יעקב אבינו אמר ליוסף, ואנוכי נתתי לך שכם אחד מעל אחיך, שלקחתי בחרבי ובקשתי. בחרבי ובקשתי, זאת אומרת את שכם, את העיר שכם, איפה שקבור יוסף הצדיק עליו השלום, את שכם נתתי לך יותר מאשר אחיך, שלקחתי במה? בחרבי ובקשתי. מסביר תרגום אולקולקלוס, בבעותי ובצלותי. מה זה החרבי וקשתי? לקחתי בכוח תפילתי. החרב של יעקב אבינו הייתה התפילה שלו. כשהוא היה מתפלל, זה היה כמו חרב שעומדת מלמעלה והורגת את כל המקטרגים עליך, על יעקב אבינו, ועל ידי שהמקטרגים למעלה הולכים, אז למטה מקבלים מה שרוצים. אני חוזר לדיאטה.
למה אותו אדם שרוצה לעשות דיאטה, גבר או גברת, לא מתפללים על זה שלוש תפילות ביום, או יותר תפילות ביום? כי לפעמים לא מתחברת האמונה לבן אדם שהקדוש ברוך הוא יכול לעזור לך לעשות דיאטה. פעם הייתי אצל רופא, אמרתי לו, אני קצת השמנתי. יש לך איזה פתרון לזה? הוא אומר לי, תפסיק לאכול. צודק. אבל זה לא קל. זאת אומרת, אנחנו בעצם, בתת מודע, אני רגע נכנס רגע קצת יותר עמוק, אם הייתי מאמין באמונה שלמה לגמרי לגמרי לגמרי, שהקדוש ברוך הוא מחליט אם יש לי חשק לאכול או אין לי חשק לאכול. אתה, יש אישה רואה עכשיו שוקולד, באמת ככה בונבון שוויצרי או משהו עם מגוזים ושקדים. דיאטה לא, דיאטה לא יכול... מרגישה צורך אז. מי קובע את הצורך העז שלי עכשיו ללכת ולאכול את זה? הקדוש ברוך הוא השתבח ואיתה לשמה. והקדוש ברוך הוא ברגע אחד לוקח לך את החשק ואין לך חשק לאכול, והנה את הנייר הזה. יש לי בת, ציפלונה ככה, אתה עושה לה פופי אף. תאכלי, לא בא לי לאכול. תאכלי, מה את רוצה? אני אתן לך שוקולדים, שוקולה, אני מרשה הכל. שוקולדים, קחי. מה שאת רוצה, רק תשמיני קצת. אין לך חשק לאכול. זאת אומרת, גם את הדבר הקטן הזה של חשק לאכול, הקדוש ברוך הוא המחליט. אם אנחנו נאמין שכל דבר בחיים שלנו זה בידיו של הקדוש ברוך הוא, ממילא נתפלל על כל דבר בחיים שלנו. אמונה היא תוצר של אמונה, סליחה, תפילה היא תוצר של אמונה. היא פועל יוצא של אמונה. אני מאמין, למשל, בואו ניקח בריאות. אפילו אדם רחוק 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 שמאוד מאוד לא מאמין, אם רופא אומר לו חס ושלום, שהוא חלה במחלה נוראית, שאין לה מרפא, הוא יתחיל להתפלל. ברגע שאתה מאמין שאתה כבר לא יכול לעזור, אז אתה מתחיל להתפלל. אבל כל עוד אני יכול לעזור, וזה מה שקורה בעצם לרוב בני אדם, שעכשיו אדם קם בבוקר ומרגיש כאב בגרון. משתעל, מרגיש צער בגרון, כמובן כנראה שזה משהו כמו עוד דלקת ריאות, שקדים נפוחים, אנגינה, כל מיני, כל סוגי הבעיות. כמה הוא יתפלל עד שהוא יגיע לרופא? לא הרבה. הוא ילך לרופא, יקבל תרופה, ייקח את התרופה, במידה והתרופה לא תעזור לו, הוא יתחיל להתפלל. לא עוזר את התרופה. כשהרופא אומר, אין פתרון לדבר, אז הוא מתחיל להתפלל. כי קודם כל, האמונה שלו, הוא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לרפות אותו, אבל הוא קודם כל מאמין שהוא יכול להסתדר לבד. אם אני אסתדר לבד, אם לא אסתדר לבד, אני אפנה לקדוש ברוך הוא. למה אנחנו לא מרגישים את כוח התפילה האמיתי? כי הרבה דברים אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לפתור לבד. אם אני הייתי יוצא בבוקר, בן אדם יוצא בבוקר לעבודה, חסרה לו יד וחסרה לו רגל, הולך לחפש עבודה, הסיכוי שלו למצוא עבודה הוא זעום מאוד. מה תעשה עם בן אדם כזה? אוקיי. בן אדם כזה שיוצא לעבודה, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא מעומק ליבו. הוא אומר, ריבונו של עולם, למה הוא התפלל כל כך קשה? כי הוא יודע איך שאני נראה ומה שיש לי, אין לי סיכוי. אתה הוא הסיכוי היחיד שלי. אתה תתפלל אליו. אבל אם אדם בריא יוצא לרחוב ומחפש עבודה, מה הבעיה? אני יכול בדרך הטבע להשיג עבודה. אני לא אתפלל לקדוש ברוך הוא, אני אתפלל, אבל לא מעומק הלב. כי אני חושב שאני יכול להסתדר לבד. זו אחת הנקודות המרכזיות בחיינו, מדוע אנחנו לא שופכים תפילה לקדוש ברוך הוא על כל פעולה ופעולה. מה זה כל פעולה? לידה, כמעט כל אישה ממוצעת באה לבקש ברכה ומתפללת ללידה קלה. כי היא יודעת שזה בידיים של הקדוש ברוך הוא. היא לא יכולה להחליט אם הלידה תהיה קלה או לא. אני יכולה להחליט כזה דבר. היא צריכה להתפלל לקדוש ברוך הוא, אז היא מתפללת. אבל על דברים שהעוגה תצא טוב, יש כאלה מתפללות, יש כאלה שלא מתפללות. למה? שמים מתכון, מערבבים קצת קמח, סוכר וכל הדברים, העוגה יוצא טובה. אתה לא חושב שאתה צריך את העזרה של הקדוש ברוך הוא בזה? למה אני להטריח אותו על זה? לא נטריח אותו. זו נקודה ראשונה בנקודה של תפילה. אחים יקרים, אם אתה יודע, משה רבנו, אני רגע סותק קצת מהנושא, משה רבנו, יש לי קושייה מאוד גדולה, לא קושייה, שאלה.
איך הוא הצליח להגיע לדרגה של האיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה? הרי זה לא הגיוני. אתם יודעים מה זה והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה? זה לא היה האדם ביקום ענב יותר ממשה רבנו. זה לא מתפס. אשר על פני האדמה היה הווה ויהיה. זאת אומרת, כל מי שדרך על פני האדמה אי פעם בהיסטוריה לא היה ענב כמו משה רבנו. עכשיו תגיד לי, הוא היה עם גיבנת, צולע, מכוער, עני, לא חכם, שיהיה ענב גדול ביותר על פני האדמה עוד אני יכול להבין, אבל לא היה בדיוק ההפך. הוא היה 5 מטר גובה, 10 רמות אומרת הגמרא בברכות. תאר לך עכשיו אדם 5 מטר גובה רואה אותנו מלמטה. רק הגובה לבד היה מביא חצת גאווה, לא? טיפה. הוא היה עשיר מאוד, מאוד מאוד. הגמרא אומרת שהתגלה לו מחצב של סנפיריון באוהל שלו, הוא היה עשיר. הוא היה גיבור. עד גיל 120 לא קעתה עינו ולא נס לחו. בריא אולם, כמו ילד בן 18. הוא דיבר פה אל פה עם הקדוש ברוך הוא. פה אל פה אדבר אותו. אתה מדמיין לעצמך אותך מדבר עם הקדוש ברוך הוא, וקם בבוקר וענב, הקדוש ברוך הוא דבר איתך, אתה מחר בבוקר, בכל העיתונות, בכל הרדיו מודיע את זה. הקדוש ברוך הוא דיבר איתי, איתי דיבר. משה רבנו עליו השלום זכה שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מדבר איתו, והוא נשאר ענב. זה פשוט לא יאומן כי יסופר. איך אפשר לעשות כזה דבר? זה לא הגיוני. טיפת הגיון שיש לנו, הצלחה לא מצליח להבין איך בן אדם ברום המעלה שומר על הענבה הגדולה ביותר מכולם. תגיד לי אדם ממוצע, תגיד לי אדם ממוצע ומטה שומר על הענבה, אני יכול להבין, אין לך על מה להתגאות. אם תגיד לי על בן אדם היום מהשוק, מהשורה, בן אדם 1.70 מטר, קצת עם קרס, לא חכם כל כך, לא עשיר כל כך, שהוא ענב, אני מצליח להבין על מה יש להתגאות. אבל אדם שבאמת בדרגות כאלה, אתם יודעים מה התשובה הכי מקרים? איך זכה משה רבנו להגיע לדרגה הגבוהה ביותר במידת הענבה? משה רבנו, הייתה לו מעלה אחת, יותר מכל בני האדם על פני האדמה. הוא הכיר את הקדוש ברוך הוא הכי טוב שאי פעם בן אנוש יכול להכיר אותו. הכי טוב אי פעם. זאת אומרת, אין דרגת אמונה בעולם שמתקרבת לאמונה של משה רבנו להכיר את הקדוש ברוך הוא. ככל שמשה רבנו הכיר את הקדוש ברוך הוא יותר, הוא ידע כמה הוא אפס. כשאתה מרים את היד ואתה לא מכיר את הקדוש ברוך הוא, אתה חושב שהנה, הרמתי את היד. כשאתה מדבר, אתה חושב שאתה מדבר. כשאתה מכין שיעור ובא לשיעור ומריץ שיעור, אתה חושב שאתה הכנת את השיעור, ואתה מדקלם את מה שלמדת והכנת בתחילת השיעור. אבל ברגע שאתה מכיר את הקדוש ברוך הוא באמת, אתה יודע שאתה לא עשית כלום, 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 והקדוש ברוך הוא עשה הכל, הכל, הכל. כלום הכי מקרים, כלום, כלום. פתחת את העיניים בבוקר, אמרת, מודה אני לפניך. הפקיחת העין הקטנה הזו זה היה מהכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לך. בלי שהקדוש ברוך הוא נותן לך כוח, העיניים לא נפתחות. המודה אני שאמרת בבוקר, זה הכוח שהשתבח שמו שנתן לך בפה. אכלת סנדוויץ' בבוקר, הקדוש ברוך הוא סיבב, אתם יודעים כמה הוא סיבב בשביל הסנדוויץ' הקטן שלך? זה אחד בווירג'יניה, בארצות הברית, שיש לו חווה ענקית שגידל חיטה, והקדוש ברוך הוא הוריד לו גשם, ונתן לו כוח שיקצור, שיזרע את החיטה, יקצור את החיטה, יטחן את החיטה, ישלח אותה לארץ, בארץ ישלחו אותה למאפייה, המאפייה תפעיל פועלים 24 שעות להכין לך את הלחם, והמסעיות שהגיעו בבוקר למכולת, והגבינה הצהובה שבפנים, זה הפרות שהגיעו מהולנד, לא יודע מאיפה הגיעו, ולך תגדל פרה שלמה בשביל שיהיה חלב, ואת החלב תנו ותעשה ממנו גבינה צהובה, ואתה יושב עכשיו בבית, מקבל סנדוויץ' גבינה צהובה. כמה הקדוש ברוך הוא עשה לך בשביל הגבינה צהובה? כמה סייעתא דשמיא היה צריך שאתה תקבל את הסנדוויץ' של גבינה צהובה? זה לא מובן מאליו, ממש לא מובן מאליו, וזה גם לא בידיים שלנו, זה רק בידיים שלו יתברך. אם אני יודע, אם אני קם בבוקר, אחים יקרים, ויודע שאני
לא יודע לעשות כלום. שאני לא יודע לתכנן כלום. אני היום לא בטוח שיהיה לי אוכל. לא בטוח שיהיה לי אוכל, כמו אלו עכשיו בנפאל. שהבנתי שמה שזה זוועה נוראית, כן? שאנשים היום קמים בבוקר ולא יודעים אם יהיה להם אוכל. אם אני קם בבוקר בהרגשה כזו, אני קם ואומר, ריבונו של עולם, אני רעב, תן לי אוכל. אני מתחיל לצעוק אליו. מהחוסר אונים שלי אני מתחיל להתפלל. אבל אם אני חושב שיש לי עכשיו סנדוויץ'ים בבית מוכנים, אני לא אקום ואתפלל לאוכל, כי אני חושב שיש לי. אנחנו לא מספיק מתפללים, או בוא נגיד לא מתפללים על כל דבר שאנחנו צריכים, ולא מרגישים צורך להתפלל, כי אנחנו חושבים שאנחנו מסתדרים לבד. ברגע שאני מסתדר לבד, הקדוש ברוך הוא, אני אומר לו, ריבונו של עולם, תעזוב אותי בצד, אני אסתדר. אבל זה לא נכון, רבותי היקרים. כוח של תפילה, אני רוצה לתת לכם דוגמה מאוד מאוד קטנה. דוגמה קטנה. ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. כך קשור בפרשת אתחנן. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. מתחנן משה רבנו לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אעברה נא ואראה. אתה הוראת לדעת את גודלך, את ידך החזקה. אעברה נא ואראה את הארץ הטובה. משה רבנו, היה לו כוח התפילה החזק ביותר בעולם. תקראו את המדרשים על פרשת ואתחנן. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, משה רבנו, נקדים רגע את לפי הסדר, משה רבנו מתאווה מאוד להיכנס לארץ ישראל, ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תכניס אותי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אתה לא תיכנס לארץ ישראל, יהושע ירש אותך, והוא יכניס את עם ישראל לארץ ישראל. משה רבנו לוקח את הנשק הידוע, ומתחיל להתפלל. כמה תפילות? 515 תפילות. כמניין בית חנן. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, תסגרו את השערים, תפילות של משה רבנו לא נכנסות. אין שיחות ממשה רבנו. שיחות אחרות אני מקבל, ממשה רבנו אני לא מקבל. לא מקבל. מה נראה לכם? שהוא ויתר? 515 תפילות. עכשיו בואו רגע נשחזר מה היה שם. מה זה 515 תפילות? אומר המדרש, כל תפילה שונה מחברתה. הוא לא אמר, ריבונו של עולם, תן לי להיכנס לארץ. ריבונו של עולם, תן לי להיכנס לארץ. ריבונו של עולם, תן לי להיכנס לארץ. הוא לא חזר 515 תפילות מדוקלמות של אותה תפילה. כל תפילה שונה מחברתה. התפלל פעם אחת, ריבונו של עולם, תכניס אותי כמו עוף הפורח. ריבונו של עולם, תכניס אותי בתור עציץ. בתור פרח. בתור רוח. רוח, תשאיר אותי רק, בלי גוף, רוח, מסתובבת, בארץ ישראל, אני רוצה להרגיש את ארץ הקודש. דרך אגב, קיבלנו את זה, אנחנו פה לא גרים פה, כן? ברוך השם זכינו. תן לי להיכנס ועוד תפילות, ריבונו של עולם, תעשה לי טובה. אני אתן לך ככה, אני אעשה לך ככה. משכנע את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כפרה עליך, אני אוהב אותך, תעשה לי למען שמך, למען בית המקדש, למען אברהם אבינו, למען יצחק, למען יעקב, למען אבא שלי, למען הבן שלי, למען אח שלי. עוד ועוד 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 ועוד. תקשיבו טוב מה שקרה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. כולם שואלים, למה הקדוש ברוך הוא אמר רב לך? אל תוסף אפילו פעם אחת, אל תתפלל עוד פעם אחת. משה רבנו די, מספיק. סגרת לו את השערים. סגרו לו את השערים גם ב-516. למה הקדוש ברוך הוא אמר לו רב לך? אל תוסף דבר אליי. מה כל כך הפריע לקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תתפלל עוד פעם. אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. לכאורה הקדוש ברוך הוא יכול היה להגיד למשה רבנו, על העיני תתפלל כמה שאתה רוצה מותק. אני את השערים שלך סגרתי. אומר רבי נחמן מברסלב, יסוד עצום. לכל דבר בעולם יש מניין תפילות מסוים. אם אתה רוצה בעזרת השם להיות תלמיד חכם, למעלה בשמיים כתוב כמה תפילות אתה צריך להתפלל כדי להיות תלמיד חכם. אף אחד בעולם, כולל הקדוש ברוך הוא, לא יכול לעצור אותך מזה. למשה רבנו היה כתוב 516 תפילות. אם משה היה מתפלל 516 תפילות, הוא היה נכנס ולא היו עוזרים מלאכי השרת. שום דבר, אומר המדרש, משה רבנו בתפילות שלו לקח את כיסא הכבוד והרעיד אותו. הרעיד את כיסא הכבוד של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תכניס אותי לארץ.
עד שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו לא יכול היה להגיד לו לא, הוא אמר לו רב לך, אל תתפלל יותר. עוד תפילה אחת אתה נכנס. עוד תפילה אחת של משה רבנו נכנס לארץ ישראל, כשהקדוש ברוך הוא נשבע שהוא לא ייכנס. הקדוש ברוך הוא נשבע. שתי שבועות נשבע הקדוש ברוך הוא. אחד שמשה רבנו לא ייכנס לארץ ישראל, ואחד שהוא לא ישמיד את עם ישראל לעולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה רבנו לקדוש ברוך הוא, בונו שלום תכניס לי לארץ. אמר לו, אני לא יכול, נשבעתי. אמר לו, נעשה לך התרת נדרים. סך בקיצור, נעשה לך התרת נדרים. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, נעשה לך התרת נדרים. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אם אתה עושה לי התרת נדרים לזה, אתה צריך לעשות התרת נדרים גם לשבועה השנייה. מה השבועה השנייה? שלא אשמיד את עם ישראל. אמר לו הקדוש תבח משה, תראו מה זה משה רבנו צדיק. אומר לו, אם מחו אלף משה, הוא לא ימחו עם ישראל. מבטר. רב לך על תוסף, דבר אליי עוד בדבר הזה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני לא אוכל למנוע את זה. אתה תיכנס לארץ, עוד תפילה אחת. אחים יקרים, תראו מה זה כוח של תפילה. אתה זועק לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא חייב לשדד מערכות הטבע. לשדד מערכות הטבע זה אומר, אם אישה נולדה הכרה, מוסרה ממנו, הקדוש ברוך הוא ייתן לה בנים וייתן לה מהבן הזה צאצאים של מיליונים ומיליארדים. אם אדם אין לו שכל, הקדוש ברוך הוא ייתן לו שכל, אין לו פרנסה, ייתן לו פרנסה. מה שתרצה בחיים שלך, הלשון שלך, הפה שלך זה חרב. אתה יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כל המקטרגים ומסתינים למעלה. האומה למטה, מלחמות שלנו למטה, אתם חושבים שהצבא מנצח או הפצצות מנצחות? זה קודם כל באומות העליונות, שר, השר של הישמעאלים והשר של עם ישראל, של הקדוש ברוך הוא, מעורכים מלחמה למעלה, ואחרי שאנחנו מנצחים למעלה, אנחנו מנצחים למטה. אחרי שלמעלה יש את המלחמה, אם יהיה לך אוכל מחר או לא יהיה לך אוכל מחר, אתה מקבל את האוכל מחר, אבל זה חייב להיות מלחמה קודם עליונה. אתה בכוח התפילה שלך, בכוח התפילה שלך, יכול להכריע את גורלך. את לשנות המצב שלך, מאדם בלי זיווג לאדם עם זיווג, מאדם בלי ילדים לאם ילדים, לא חכם, כן חכם, לא בריא וכן בריא. אתה בתפילה שלך. בחרבי ובקשתי. אחים יקרים, החידוש של רבי נחמן מברסלב, מה שהוא אומר, זה פתאום העיר לי את העיניים. העיר לי את העיניים. אני שמעתי את החידוש הזה לפני הרבה שנים, הייתי הולך כל יום, אם ראיתי, רציתי משהו מסוים. האמת שנחלשתי, עכשיו אני אתחזק, בגלל השיעור הזה אני אתחזק. כן? הייתי הולך כמו נודניק על הקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, אני רוצה ילדים. לא היה לי ילדים. כמה שנים. ריבונו של עולם, אני רוצה ילדים. עומד, נוסע ברכב, ריבונו של עולם, אני רוצה ילדים. תן לי ילדים, אני אעשה לך טוב. אני גדל את הילדים לתורה. מתפלל, לא מפסיק, נודניק על הקדוש ברוך הוא, כן, לא יודע כמה תפילות יש לי למעלה. כתוב ילד ויגאל כהן, מספר תפילות. נכון? לא יודע כמה כתוב, יכול להיות 1,000, 1,500, 2,000, אז יאללה בוא נתחיל לשחרר, נוריד את המספרים. מתפלל ומתפלל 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 ומתפלל. כשאני אגיע למספר אף אחד לא יוכל, אני אקבל את זה. אני אקבל את זה כי ככה הקדוש ברוך הוא גזר בטבע. שכשאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, קודם כל אתה מראה לו שאתה מאמין בו. כשאתה אומר ריבונו של עולם תן לי בריאות, אתה מאמין בו שהוא שולח בריאות. כשאתה אומר לו תן לי ילדים, אני מאמין בו שהוא ייתן לי ילדים. תפילה זה התחברות לקדוש ברוך הוא, זה נקרא לעובדו בכל לבבכם, זו עבודה שבלב. הלב מתחבר לקדוש ברוך הוא. אם אני לא מאמין, אני לא מתפלל. אם אני לא מאמין, אני לא מתפלל, וכשאני מתפלל, אני מראה שאני מאמין. ודרך אגב, משהו ממש קצת סוטה, תפילה עם אמונה חייבת להיות תפילה עם אמונה, תפילה בלי אמונה, על זה אומר הנביא, בפיו ושפתיו כיבדוני, וליבם רחק ממני. זה כמו שאני אומר לך, כמה אני אוהב אותך, אתה נשמה טהורה. תן לי 50 שקל הלוואה. תן לי 50 שקל על בעז, גם צהם לא ייתן שקל. תן לי 50 שקל על בעז, תעשה לי טוב. אתה שומע אותי ככה, אומר לו, 50 שקל לא ייתן, אתה תיתן או לא תיתן? לא ייתן כלום. ככה אתה חושב עליי? אדם מתפעל על הקדוש ברוך הוא, ולא שם, תעשה אותי תלמיד חכם. אז לא, נראה לך שאני אהיה תלמיד חכם? קושי יודע אחד ועוד אחד, איך אני אהיה תלמיד חכם? תעשה אותי עשיר, תעשה אותי מיליונר. איך אני מיליונר? איך, לא יודע איך, בקושי, אתה יודע, חותם עם האצבע, לא יודע אפילו לחתום את החתימה שלי. איך אני מיליונר? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא מאמין, מה אתה מתפלל? מה אתה מתפלל אליי? מה אתה בפי, בפה שלך אומר לי, השתבח שמך, השתבח שמך, השתבח, תן לי, תן לי, תן לי. וליבו רחק ממני, אתה רחוק ממני בלב, אתה בכלל לא מאמין שאני יכול. תפילה חייבת להיות עם אמונה. זה כוח אדיר, אדיר. שאל אותי השבוע יהודי, שזה בהערת ביניים. למה הולכים לרבנים? אם אתה אומר שתפילה זה חזק, אמונה זה חזק, ביטחון, למה כתוב בגמרא, דרך אגב, זה לא המצאה שלנו, כן? ללכת לרב לקבל ברכה, זה כתוב בגמרא.
האיש שיש לו חולה בביתו, מה ברכות? יש לו חולה בביתו, ילך לחכם, שיתפלל עליו. מה העניין ללכת לחכם? למה? אני לא יודע להתפלל. אם אני, האמונה שלי כל כך חזקה, התשובה היא מאוד פשוטה. מאוד פשוטה. קודם כל, אדם צדיק שמתפלל, שלומד תורה, דרך אגב, צדיק, שתדעו, צדיק זה אדם שיושב ועמל בתורה. אין צדיקים שלא עמלים בתורה. אם הוא כל היום בפגישות, הוא לא צדיק, אין כזה דבר. אדם שיושב ועמל בתורה, שכל כולו תורה, שמוסר נפש על התורה הקדושה, שומר על הקדושה שלו, אומרת הגמרא, בתיק זה עומך ויקום לך. צדיק, גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. לפעמים, תפילה ש... 10 תפילות שלך שווה אחת של הצדיק. זה עניין אחד, ללכת לצדיק לקבל ברכה. תמיד טוב לקבל ברכה מהצדיק. דבר נוסף, אחים יקרים. יש לנו בעיה, לצערנו, שהיא בעיה של יצר הרע, של ענווה פסולה. מה זה ענווה פסולה? יבוא לך בן אדם שלא שומר תורה ומצוות. יגיד לך, תעשה טובה כבוד הרב, תברך אותי שיהיה לי ילדים. ואני אגיד לו, תתפלל אתה. תתפלל אתה. יש פה ספר תהילים, תתפלל. מה הוא יגיד לי? אני אתפלל? איזה תפילות? מי יקבל את התפילות שלי בכלל? אני אתפלל? בא אליי עכשיו ילד, אומר לי הרב, פלל, ברך אותי שאני אהיה תלמיד חכם. ברך אתה, פלל אתה. מה התפילות שלי? פלל אליי אתה. זה ענווה פסולה, אחים יקרים. ענווה פסולה. בן אדם לפעמים לא מאמין שהתפילות שלו יתקיימו. הוא הולך לרב, ברב הוא כן מאמין, ואז מה מתחזק אצלו? כוח האמונה. כשאדם הולך עכשיו, אני הרגשתי את זה בחוש, הייתי אצל מרן רבנו עובדיה יוסף. וביקשתי ממנו, עד שלא היה לי ילדים, כן? ביקשתי ממנו ברכה, הוא בירך אותי מעומק הלב, אתם יודעים, אתם מכירים איזה ברכות מעומק הלב הוא היה נותן, כן? הרגשתי פתאום רגוע, אמרתי, תשמע, ככה הוא התפלל, מעומק דליבה? התפילות שלי לא הרגשתי ביטחון שהם התקבלו כמו התפילות שלו. זאת אומרת, היה לי חיזוק במה? באמונה. כשבאתי לרב לקבל ברכה, אז היה לי בעצם, חוץ מכוח התפילה, שהתפילה שלו היא חזקה מאוד, הפה שלו הוא קדוש, כן? היה לי חיזוק באמונה, עכשיו היה לי יותר קל להאמין שהקדוש ברוך הוא ייתן לי, שזה דבר חשוב, כי אמרתי לכם, אם אתה תתפלל מבוקר עד לילה על אדם שחולה במחלה, במחלה סופנית, והרופאים אמרו שאין לו סיכוי להתרפות, תתפלל מבוקר עד לילה. אם אתה לא מאמין באמונה שלמה בלב שלך שהוא יתרפא, שהקדוש ברוך הוא יכול לרפות אותו, התפילות האלה לא יתקבלו. יתקבלו אולי לדברים אחרים, לא לזה. חייבת לבוא אמונה יחד עם התפילה. אם אתה למשל מקבל 5,000 שקל בחודש, ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעשה טובה, תן לי להיות מיליונר, או תן לי פרנסה ברווח. אם אתה לא ממלא לוטו, כנראה שלא תצליח. ולמה? כי אדם בקופסה שלו, מ-4,000 שקל שלו ו-4,000 שקל לשתו, הוא לא מאמין שהוא יכול להיות עשיר. ממילא אם יש לך תפילה בלי שאתה מאמין בה, זה כלום. זה מה שנקרא תפילה בלא כוונה, כגוף בלא נשמה. תפילה חייבת להיות מעומק הלב, זאת אומרת, לפני שאתה מתפלל לקדוש ברוך הוא. ואנחנו צריכים להתפלל הרבה. הרבה, הרבה, הרבה. אנחנו לא יודעים מה ילד מחר. אף אחד לא יודע מה ייגזר מחר. מישהו יודע איך הוא יקום מחר בבוקר? לא יודע. מישהו יודע אם יהיה לו אוכל מחר בבוקר? הוא לא יודע. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, תתפלל אליי, שאני אצמיד את בריאותך. ואומרת הגמרא, לפני שאתה נופל למשכב תתפלל. למה? כי כשאדם נהיה חולה, יש עליו קטרוג גדול למעלה. קשה מאוד לבטל את הקטרוגים. כשאתה בריא ואתה מתפלל, יותר קל לך לבטל קטרוגים. כשיש לך פרנסה, יש לך אוכל על השולחן, יש לך ברוך השם משפחה מסודרת, רכב, הכל בסדר, עכשיו תתפלל שמחר יהיה לך את הרכב, ומחר יהיה לך את האוכל, מחר... שאשתך מחר תהיה בריאה. עכשיו היא בריאה, עזבת את הבית, היא בריאה. אבל גם על מחר תתפלל, כי הקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע מה אמור לקרות מחר. יכול להיות שבתפילה הפשוטה שאתה מצמימה, שאתה אומר, ריבונו של עולם, תעזור לי מחר לקום בבוקר בריא. בתפילה הזו אתה בעצם מבטל מעצמך דברים שחס ושלום אמורים להגיע לך מחר. אדם חייב להרגיל את עצמו בתפילה, כי התפילה יש לה כוח עצום ונורא לשנות, לשנות, לשנות מהות, מהות את כל החיים מקצה אל הקצה. ויותר מזה, יותר מזה, לכל אדם יש יצר הרע. יש אחד שיש לו יצר הרע לאינטרנט.
יש אדם שיש לו יצרה לאוכל. יש אדם שיש לו יצרה לנשים. יש אחד שיש לו יצרה לגנוב. יש אחד אישה שיש לה יצרה לחוסר צניעות. והוא בא לשיעורים ולא מצליח. חשבת פעם להתפלל על זה? חשבת פעם לקום בבוקר ולהגיד לו, ריבונו של עולם, תעזור לי להתגבר על ההתמכרות שלי, את היצר הרע הספציפי, הדבר, הנקודה הזו שאני כל כך חלש בה, תעזור לי להתגבר עליה, ריבונו של עולם. יש פעמים, אותו דבר לסיגריות. בן אדם רוצה להפסיק לעשן, לא מצליח. רוצה להפסיק לעשן, לא מצליח. התפללת על זה פעם? לא. פניתי למכון כזה, למכון כזה, ניסיתי, זרקתי את הסיגריות, חתכתי סיגריות, ניסיתי הכל, אבל לא הצלחתי. התפללת על זה פעם? לפעמים אתה תופס את עצמך בנקודה ואתה אומר, ריבונו של עולם, את הדבר הראשון, אברהם אבינו תיקן תפילת שחרית. אברהם אבינו, התחלה של עם ישראל. אברהם אבינו תיקן תפילת שחרית כי הוא ידע שהעולם לא יתקיים בלי תפילת שחרית. בא יצחק ראה שהדור יורד, תיקן תפילת מנחה. בא יעקב ראה שהדור יורד, תיקן תפילת ערבית. אומות העולם ראו שהעולם לא יכול להתקיים בלי התפילות האלה שעם ישראל מתפלל. אנחנו, אחים יקרים, עובדים קשה הרבה פעמים כשהיינו יכולים לחסוך את זה בתפילה. יכולת לחסוך עכשיו את כל הבלגן של ללכת לרופא, אם היית מתפלל חצי שעה, באמת חצי שעה, אבל ספר תהילים בדמעות לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני עבדך, אני עבדך בין אמתיך. הושיע נא, הצליח נא. תן לי בריאות שאני אוכל לעבוד אותך. תשכנע את הקדוש ברוך הוא. תחשוב שאתה מקבל טלפון מבן אדם, שחייב לך כסף. והוא אמור, קבל את הכסף היום. הוא אומר לך, אחי, אני אוהב אותך. תעשה לי טובה. תחכה לי עוד יומיים. יש לי אוכל, יש לי משפחה, יש לי ילדים, אני חייב להאכיל אותם. אתה לא יכול לעמוד בפניו, אתה נותן לו. אותו דבר בדיוק הקדוש ברוך הוא. ככל שאתה מרבה בתפילה לקדוש ברוך הוא, אתה מדבר איתו. כשאתה מדבר איתו, אתה מכיר אותו יותר. וזה מה שבעצם ההתבודדות שכולם מדברים עליה. מה זה להתבודד עם הקדוש ברוך הוא? דבר עם הקדוש ברוך הוא, דבר איתו, הוא אבא שלך. הוא מצפה. הוא מצפה, אני אחל לשמוע. יש אחד שאל אותי שאלה, תגיד לי, זה לא נודניק להתפלל שלוש תפילות ביום? הוא שואל שאלה אמיתית. אדם עוד פעם, תביא לי כסף, כל פעם עוד תביא לי כסף, חלס, עזוב אותי. ועלי תשובה אמרו לי כמה פעמים, אני מתבייש לבקש מהקדוש ברוך הוא. בן אדם שלא התחתן, אמרתי לו, שלוש תפילות, נדנד לקדוש ברוך הוא, לא שלוש תפילות ביום, אתה נוסע בהגה, פרה לך, תן לי אישה צדיקה, תן לי להתחתן. אתה עכשיו בא למעדניה, מחכה בתור, מה יש לך לעשות? להסתכל על המוכרת, מה יש לך לעשות? דבר לעצמך, אל תתבייש, דבר חופשי, תן לי אישה צדיקה, אני רוצה להתחתן. איפה שאתה לא נמצא, אתה מחכה בתור, איפה שאתה לא נמצא, בכל רגע תנצל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, דבר, זה כוח עצום. אבל אומר לי, רב, אני מתבייש, זה לא נעים לי, זה נראה כמו נודניק, לבוא לקדוש ברוך הוא כל הזמן, תן לי. זה לא ככה. הקדוש ברוך הוא מתאווה, מחכה לתפילה של עם ישראל. מתאווה לתפילתם של ישראל, הקדוש ברוך הוא מחכה בניי, מתי תתפלל אליי. אני רוצה להרים מצלמה רגע למעלה. לצייר אותנו ביום יום, תגידו לי אתם אם מגיע לנו או לא מגיע לנו. תרימו רגע מצלמה, אנחנו עכשיו מצלמים אותנו מלמעלה. קח אותך עכשיו מצלמה בבית, קמת בבוקר. הקדוש ברוך הוא פעם, הפומפה, איך אומר הרב יוספי? הפומפה עובדת, הכליות עובדות, הלב עובד, הריאות עובדות. אומר הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, הפומפה עובדת. כמה בן אדם? אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נראה מתי הוא יפנה אליי. קם בבוקר, ברכות השחר. ברכות השחר כתוב בסידור. הקדוש ברוך הוא איפשהו למעלה, אבל זה הרגל. מניח תפילין, מתפלל, הולך לכולל, הולך לעבודה, עובד. יש ימים, אנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא ממטר. אתה לא רואה אותו בכלל. אתה מתפלל, אבל אתה לא מרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב שלך. אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, אבל אתה לא באמת בא לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי סוכר לקפה קצת. תעשה טובה שיהיה לי חלב, האמת שבזה אני מתפלל לפעמים. מורים לי את החלב כל הזמן. לא כל הזמן, לפעמים. חוזר מהתפילה, הפה ככה, זה, ריבונו של עולם, תעשה טובה שישאירו לי חלב. למה? כי אני יודע שגומרים לי. אז לפעמים אתה נזכר.
אני שואל אתכם אתם, אחים יקרים. אדם קם בבוקר, יש לו כאב גרון, קובע תור לרופא, הולך לרופא. מחכה לרופא, מחכה בתור, מדבר עם זה לידו, מה העניין? תגיד לי, איפה אתה עובד? אתה משם, כן, דוד שלי גם, סבא, סבתא, בזבז את הזמן חצי שעה, נכנס לרופא, מקבל אנטיביוטיקה, יוצא מהרופא, הולך בית מרקחת, קונה אנטיביוטיקה. אומר הקדוש ברוך הוא, מה נשמע צדיק שלי? מה העניינים? תגיד לי, איפה אני בכל התמונה פה? איפה אני בכל התמונה? אתה ראית אותי בכלל? ספרת אותי בכלל? הלכת לפה, עשית את זה, תפסת את זה, לקחת את זה, עשית הכל, אותי שכחת. למה שהקדוש ברוך הוא יעזור לו? למה שהוא יעזור לך? אדם רוצה להתחתן, קם בבוקר, קשר לשטחניות. שטחניות, שטחניות. אחרי זה בתפילה 18 מרביץ ככה לצאת ידי חובה, אומר, ריבונו של עולם, תעשה טובה, תן לי, תסדר לי איזו אישה טובה. ממשיך הלאה, שטחניות, שטחניות, הולך, דבר, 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 אומר הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מצלם אותך, הוא רואה אותך, הוא יודע הכל. הוא יודע מה עובר לך בלב, על מי אתה חושב. זאת שטחנית נראה לי, חבל על הזמן. חבל על הזמן. $1,000, אבל שווה. היא תביא לי את השידוך שלי טוב מאוד. ממשיך, ממשיך, ממשיך. אומר הקדוש ברוך הוא לבחור הזה, שלא הסתכלת עליו לרגע, למה הוא ייתן לך? למה? איזה סיבה יש לקדוש ברוך הוא לתת לבן אדם שלא רואה אותו, שלא מסתכל עליו, אחים יקרים? אם אתה, מה צריכה להיות האמת? הרפואה שלנו, אחים יקרים, כל הפרנסה שלנו, כל הפרנסה שלנו, וזה מה שאני לפעמים תופס את עצמי, איזה עולם אנחנו חיים? בינינו, אם תהיו אמיתיים עם עצמכם, אתה יכול לשבת בבית, הקדוש ברוך הוא ייתן לך אוכל בשפע. אתה תהיה מיליארדר ולא תעשה ככה. זו האמת, הקדוש ברוך הוא הבעל הבית על העולם. אדם שחולה, הקדוש ברוך הוא יכול לרפות אותו בשנייה. אתם מאמינים בזה או לא? מאמינים? שנייה, טק, נעלם. לא כל כך. לא כל כך. לך את האמת, גם אני לא כל כך. אתה מאמין שאתה יושב עכשיו בבית, לא יודע איפה אתה גר, יושב בבית, פותח גמרא, מתחיל ללמוד, ואתה יכול עכשיו לקבל את כל הכסף שבעולם, אין לך פה, הביתה, אתה לא עושה כלום. פתאום נפקים לך בדלת, קח כסף, קח כסף, קח כסף, קח כסף. יכול לקרות או לא יכול לקרות? בטח שזה יכול לקרות, בעל הבית הוא הקדוש ברוך הוא בעל הבית של העולם. בעל הבית של העולם, בעל הבית של העולם. הכל הוא יכול לעשות. אם אתה מאמין שהוא יכול לעשות הכל, למה אתה לא משקיע רבע שעה לפני הרופא, רבע שעה? לא, תלך לרופא, אין בעיה, תלך. אבל רבע שעה לפני כן תתפלל. למה לא תתפלל לקדוש ברוך הוא, תגיד לו, ריבונו של עולם, תעזור לי להיות בריא. עם כדור, בלי כדור, תרפא אותי, אבא תרפא אותי, אבא תרפא אותי, אבא תרפא אותי. אתה מחפש עבודה. אני אגיד לכם את האמת. היה לי בעיה בכתף. תקופה שהייתי קונה חליפות, היה לי בעיה בכתף. כל פעם הייתי קונה חליפה, הייתה נוחה לי בחנות. אחרי שעתיים, אם לא נוחה לי, הייתי צריך לזרוק את החליפה. מצב לא נעים. הייתי קונה חליפה 1,000 שקל, לובש את החליפה, מודד אותה, מרגיש בנוח, מגיע השבת, לובש את החליפה לכבוד שבת, מברך שהחיינו, מודה לקדוש ברוך הוא, אחרי שעה, שעתיים, מתחיל לקוב לי הכתף, אני לא יכול לובש את החליפה. מנסה לבוש אותה עוד פעם, לא יכול לבוש אותה. הכתף כואבת, חייב לזרוק חליפה. היה לי 6, 7, 8, מעל, הרבה יותר, שזרקתי. אף פעם לא התפללתי לפני שהלכתי לקנות חליפה. תהילים. יש פה מישהו שקורא תהילים לפני שהולך לקנות בגד? לקרוא תהילים? לחילה, לך תקנה אותו, אל תשגע אותי, תתפלל, תלך, תקנה, תשלם כסף, תקבל חליפה, מה אתה רוצה? ואז פתאום הבנתי, ריבונו של עולם. כנראה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אתפלל עליו. אז הייתי לפני שאני הולך לקנות חליפה, אני אומר לכם, הייתי פשוט, בגלל הצער שהיה לי, קונה חליפה 1,000 שקל זורק. הייתי אומר, לא, אני חייב לעשות משהו, אוקיי, אני חייב לפנות את הקדוש ברוך הוא. הייתי לוקח 50 שקל, שם צדקה, ואומר, קורא תהילים, אומר, ריבונו של עולם, רחם על עבדך, בבקשה, ריבונו של עולם, רפא אותי מהצרה הזאת, תן לי למצוא בגד שיתאים לי, בגד ללבוש, זה הכל, לא מבקש יותר, אני אוכל ללמוד תורה יותר טוב. ועד שברוך השם, הקדוש ברוך הוא רחם עליי. עד שמצאתי את הבגד, ודבר פשוט, שלא קיבלתי, רק בכוח תפילה. עכשיו, אם היה לי שכל מלכתחילה, והייתי יודע שבאמת רק הקדוש ברוך הוא יכול לתת לי את הבגד הזה, הייתי גם מתפלל אליו, כי הוא הבעל הבית אם תמצא חליפה או לא תמצא חליפה. לפעמים אתה עושה קנייה, אתה מה זה מוצא? חצי מחיר. הקדוש ברוך הוא גלגל אותך, יש קניות שאתה עושה, דפקו אותך ב-200%. קראו אותך, בא לך איזה אחד, כמו הלכתי פעם לקנות מזרון. גם במזרון יש לי בעיה.
למה? בגלל שהכתף בעייתית, אני יושב על המזרון, אז לפעמים כואב לי, לא כואב לי. כשאתה בא עכשיו עולה, תראה שהקדוש ברוך הוא רוצה לקחת את הכסף. באתי לאיזה מקום, כאב לי הגב, נורא. המזרון לא היה לי נוח, והכתף כואבת לי, ואני בא לחפש מזרונים, אני עכשיו שוכב, והוא עומד לי פה, האיש מכירות, אומר לי, זה ויסקו בהזרקה. זה שם מפוצץ, ויסקו בהזרקה. והמדענים של נאסא, הכיסאות שלהם מהוויסקו בהזרקה הזה, ואני מתאמן את זה, ועכשיו אני כאילו אני בחלל, איזה מזרון נוח. כמה עולה המזרון, הוויסקו בהזרקה? 16,000 שקלים חדשים. 16,000 שקל. וואי, אבל מה אני אעשה? כואב לי הגב. כפרה הכסף, אני רק רוצה להיות בריא, ובאמת לעשות רצונך חבל, אני רוצה ללמוד תורה. מה, נקנה או לא נקנה? ויסקו בהזרקה, נאסא, מדענים, חלל החיצון, חלל העליון. אין מה לעשות, שוכב עוד פעם, ואז נזכר בויסקו בהזרקה. הוא אומר לי עוד כמה משפטים, אני לא זוכר. פוליקרבונט, בביני, זה שמות כאלה. עכשיו, אתה יודע, בן אדם חרדי, הוא שמות כאלה, ארוכים כאלה, זה נשמע מעניין. 16,000 שקל שילמתי. לילה ראשון, סביר. לילה שני, כאבי גב תופת. הכתף כואבת. לא יכול לישון עוד לילה אחד על המזרון. לקחתי את המזרונים, תרמתי אותם למישהו. עכשיו, לא יכולתי להחזיר אותם, למה? היה כזה צלב על המזרון. עכשיו, רק הכנסתי אותו הביתה, ראיתי צלב, דבר ראשון, מספריים, קרעתי אותו. שלא יהיה לי כזה דבר. אחרי זה שבאתי להחזיר אותו, אני רואה שהוא קרוע, המזרון, אני לא יכול להחזיר אותו גם. הלך, ברוך השם, כפרה 16,000 שקל. אתם יודעים כמה תהילים קראתי לפני שהלכתי לקנות את המזרון הבא? כמה התפללתי להגיד? אני חשבתי, אני בא עם כסף, מה הבעיה לקנות מזרון? תיקח את המזרון הכי טוב בחנות, תשלם לו את הסכום המלא, העיקר שלי נוח. אבל בסוף מתברר, אתה יכול לעשות מה שלא תעשה, אם הקדוש ברוך הוא לא איתך, לא יזוכר כלום. ואז, כשאני הולך לקנות מזרון, אז אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לי, שאני אקנה את המזרון הטוב שמתאים לגופי, והכסף בסייעתא דשמיא גם חצי מחיר קניתי את המזרון. לפעמים, אנחנו חיים ברוטינה, ואחת הבעיות של שלוש תפילות ביום, אתם יודעים מה הבעיה בתפילה שלוש תפילות ביום? חס ושלום, אני קטן, מי אני שאני אגיד בעיה? אבל התפילה נעשתה לנו כהרגל. מה הכוונה נעשתה לנו כהרגל? אדם נותן נגיחה ראשונה, נגיחה שנייה, כמו שאומר אותו המורה בירושלמי, אני מודה לשדרה שלי, שהיא מגיעה למודים ומתכופף לבד. מגיעה למודים ומתכופף לבד. אחים יקרים. זה החרב הכי גדולה בעולם. אתה אומר לקדוש ברוך הוא, ברוך אתה, אתה. אם עכשיו היה לנו אפשרות לפגוש את שר האוצר, לא הקודם, שר האוצר נורמלי, ראש הממשלה, מישהו ככה באמת חשוב, כן? יש לך עכשיו, נגיד אתה, דוגמה, מחפש דירה לעמידר של לאמא שלך או להורים שלך, נפגשת עם שר השיכון. חתימה שלו, יש לך דירה של עמידר, יופי יופי. כמה אתה מסתדר, כמה אתה מתלבש, אתה עושה טקסטים, מה אני אגיד לו, אני אשכנע אותו, אני אספר לה על הסוכר שיש לה, על זה שיש לה, על זה, וזה מספר לכם את עצמי, מגיע לפגישה, כולי נרגש, מזיע מהתרגשות, אדוני השר, רציתי להודות, קודם כל מתחיל לספר לו אותה כמה אתה צדיק, שמעתי על כבודו, כבודו וכבודי וכבודנו וכבודנו, אוכל לו שם, אתם לומדים את זה במשה רבנו דרך אגב. איפה למדו? האל הגדול, הגיבור, ואני לא אומר את הגמרא. אז אתה מתחיל את התפילה, איך אתה מתחיל? האל הגדול, הגיבור, קודם כל תשבח. זה טכניקה של איש מכירות. אתה נפגש עם מישהו, אתה רוצה לשכנע אותו למכור לו משהו? אתה אומר, איזה שעון, איזה חליפה, לא סתם שעון. לא משנה, איזה סנדלים, איזה נעליים. קנית אותו, אחרי זה, אדוני, כבודו יקנה, כבודנו יקנה, נקנה, בקיצור. אתה מדבר עכשיו עם שר השיכון, משכנע אותו, מתרגש כולך, מכין את עצמך, 5 דקות, יאללה, צא החוצה, תקבל תשובה בדואר. אחים יקרים, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם. אתה, אתה, בנוכח, זה קצת יותר משר השיכון, נראה לי. או ברפאנו זה קצת יותר משר הבריאות. קצת יותר. וקצת יותר מראש הממשלה. ויותר מזה, יש דברים גדולים, שאתה בא לשכנע אותו, כבודו יתרום, כבודו יעזור לי. הוא קצת יותר מהגבירים הגדולים, מהעשירים הגדולים ביותר בעולם. קצת יותר. לא מגיע לו כבוד בברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. לא מגיע לו שנכניס קצת תוכן לברוך אתה, אבא שבשמיים, אני מדבר איתך. לא מגיע לו שאני אתרגש מהדיבור איתו, לפחות כמו שאני מתרגש מבשר ודם.
לא מגיע לי שאני אשען עליו בתפילה, רופא חולה עמו ישראל, אחים יקרים. אתם יודעים מה הפירוש רופא חולה עמו ישראל? ברוך אתה, אדור שם שמיים, רופא חולה עמו ישראל. זה בלנקו, אתם יודעים מה זה בלנק? זה ודאי, למה? כי אם לא זה ברכה לבטלה. אתה אומר לקדוש ברוך הוא, רופא חולה עמו ישראל, אבא שבשמיים, אתה הרופא האחד יחיד ומיוחד. אתה מדבר פה עם הדוקטור מספר אחד בעולם, עם היצרן שלך, שכנע אותו, דבר איתו, בני אדם אחר כך, הוא הבוס, מקור הבעיה היא אצלו. אם לא הולך לך בעסקים, אם אתה בחובות, תלך לבוס שנתן לך את החובות, זה אבא שבשמיים. אם אתה... אם יש לך עסקה שאתה רוצה לעשות, לפני שאתה הולך לעורכי דין לשכנע אותם או לעשות איזה, לך לאבא, לך לבוס האמיתי, דבר איתו שיעשה לך עסקה טובה. אם חס ושלום יש משפט, דבר איתו קודם. לפעמים גם בעיות בין שכנים, יש לך שכן, אתה לא יודע איך אתה יוצא ממנו, אתה לא יודע איך אתה יוצא ממנו, לך למקור הבעיה, לקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אחים יקרים, תפילה זה כוח. תפילה זה כוח. תתפלל, תקבל. לא תתפלל, יכול להיות שתקבל או לא תקבל, זה תלוי בזכויות שלך, זה תלוי בעבירות שלך, זה תלוי גם במזלות שלך. עם ישראל הוא מעל המזל. אמר לקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אעשה זרחה והרביתי זרחה ככוכבי השמיים וכחול השם על שפת הים. אמר לו אברהם אבינו, אבל ראיתי בהצטגננות שאין לי בנים. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? צא מהצטגננות שלך, לקח אותו מעל הכוכבים. יש מזלות. כמו אומרת, מאדים, יש מה מזלות. אדם נולד במזל, הוא יכול להיות במזל עשיר, מזל אני. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, צא מהצטגננות שלך, אני לוקח אותך מעל המזלות, ואתה על במותם אותי דרוך, הרים אותו מעל המזלות, אמר, אתה שולט בכוכבים. עם ישראל בכוח תפילה, בכוח אמונה, הוא שולט במזלו שלו. יכול להיות אדם שנולד במזל בלי ילדים, והוא בכוח התפילה שלו מהפך כמו שחנה. חנה באה ושפחה. איפה לומדים כל הלכות תפילה? 18, אתם יודעים? מחנה. חנה באה, ואלקנה, בעלה, היה צדיק גדול, היה לו עוד אישה, פנינה. פנינה מביאה כל שנה ילדים, וחנה אין לה ילדים. עד שהיא תפסה ועשתה מעשה, הלכה לבית המשכן, ובכתה, שפתיה נאות, רק שפתיה נאות וקולה לא ישמע. בוכה לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים אני רוצה ילדים. ולא רק רוצה ילדים, אומרת הגמרא, תקשיבו טוב. אמרה לקדוש ברוך הוא בדיוק איזה ילד היא רוצה. אמרה לקדוש ברוך הוא, אני רוצה ילד לא גבוה ולא נמוך. גבוה מדי, בולט מדי. נמוך מדי, גם לא כדאי. לא שחור ולא לבן. תימני, באמצע. משהו חצי חצי, לא בולט. לא חכם מדי ולא טיפש מדי. זאת אומרת, הגברת אין לה ילדים, היא באה לקדוש ברוך הוא ולא רק מתפללת אליו מה תיתן לי, מכתיבה לו, אתה תיתן לי ילד כזה, כי היא ידעה את הכוח של בן לאבא. אם הילדה שקטנה שלי, אתם יודעים, כל אחד יש בן זקונים. בן זקונים זה לאו דווקא בן של זקן, כל ילד קטן זה בן זקונים. ככה מפרשים את המילה בן זקונים על יוסף ויעקב. זה יכול להיות בן השני שלך, אתה אומר, בן 20 נולד לך, אבל הוא בן האחרון, זה בן זקונים. החמוד הקטן. כשהבן יודע שאבא שלו אוהב אותו, הוא מבקש מה שהוא רוצה. כשאישה באה לבעלה, אם היא יודעת שבעלה אוהב אותה, היא לא תגיד, תגיד לי, קנה לי שרשרת. אם היא יודעת שבעלה אוהב אותה, בעלי היקר, אני רוצה שרשרת, אבל אני רוצה יהלומים. אבל תעשה לי טובה, שיהיה יהלום נקי ויפה, ואם אפשר כל אחד קרת לפחות, ואני רוצה שתקנה לי את זה במעצבת, לא ככה נגיד, מעצבת. כי היא יודעת שבעלה אוהב אותה. היא באה אליו עם כוח, היא באה אליו עם עוצמה, היא יודעת לגוע. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבה נפלאה, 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 עצומה. תבקש ממנו, ותבקש במפורט. רק לפעמים יש דברים שאסור לבקש במפורט, למשל. בן אדם אומר, אני רוצה להתחתן, אני רוצה אישה בגובה 1.80 מטר. עם עיניים כחולות.
ושיהיה לה לפחות $1,000,000 העובר ושב. וגם שתהיה בעלת מידת הענבה. לך מדע בדיוני שם, זה שם תמצא. איפה תמצא אחת כזה? גם יפה, גם גבוהה, גם זה, גם יש לה כסף, וגם בעלת מידת הענבה. אז עולי, תירגע. בקש משהו סביר. לא, אני לא רוצה לקדוש ברוך הוא אין. אבל לפעמים זה גם לא טוב לך. לא טוב לך. למשל, בן אדם אומר, אם לא שלם תעשה אותי הבחור הכי יפה בעולם. אין לי מה אתה שיקור, אתה, מה עשה לך בחור תהיה הכי טוב? ומה, פתאום אף שחייה ללמעלה, תגיד אני ואני ואני, שימן לך, שפשוט צדיק חמוד נחמד, זהו מספיק, מה אתה צריך יותר מזה? לפעמים תלך לרב לשאול אותה על מה להתפלל גם, כן? בקש אישה צנועה, נראית נחמדה, בסדר, סבירה, מדברת לעניין, מה אתה תבקש בקשות משוגעות? גם בפרנסה, אל תבקש מיליונים, אל תבקש מיליונים. מי אמר שזה טוב לך מיליונים? אל תבקשו אף פעם מיליונים מהקדוש ברוך הוא. לעולם לא. ושאחד אומר, הרב, אני מבקש מיליונים, לא בשבילי. בשביל יביע עומר, שנוכל לבנות, שנוכל... עשה לי טובה, תדאג לי יביע עומר. אתה תתפלל, אני אגיד לכם למה, כי מיליונים הרבה פעמים עושים את הבן אדם. בן אדם מתפלל על מיליונים, פתאום נהיה לו מיליונים, הוא נהיה השם הרחם, עושה בלגן. מבקש פרנסה ברווח. מה זה פרנסה ברווח? אתה צריך רכב, יש לך רכב נורמלי, סביר, יש לך בית לגור בו, מקום לילדים שיהיו בריאים. בגדים לך, בגדים לאשתך, בגדים לילדים, אוכל על השולחן, סס ושמח, שנה לא בוטח, מה אתה צריך יותר מזה? פרנסה בנחת, ברווח, בנקה. לא לבקש מהקדוש ברוך הוא, אבל לבקש. תהיו נודניקים. אני אומר לעצמי, תהיה נודניקים. תהיו נודניקים על הקדוש ברוך הוא. אבא, אני אוהב אותך, תן לי. אבל רק דבר אחד תזכרו. ככה אני מרגיש. גם כשאתה מבקש, תדע להגיד גם תודה. זה לא יפה רק לבקש ואתה לא יודע להודות. חלק, ותסתכלו איך התפילה מסודרת. איך תפילה מסודרת? שלוש ברכות ראשונות, שבח והודאה להשם. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים, אתה רב להושיע, אתה קדוש, ושמחה קדוש. אחרי זה מתחילים לבקש. אתה חונן אדם דעת, תן לי חוכמה. תתפללו על חוכמה. תסתכלו בספר דברי הימים, בדברי הימים ב'. שלמה המלך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שאל בני, נתגלה אליו הקדוש ברוך הוא לשלמה המלך, אחרי שמלך על ישראל, שהוא נמשך למלך על ישראל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, בקש מה שאתה רוצה, או חוכמה, או למלוך על כל העולם, או להיות עשיר הכי עשיר בעולם, או להיות החכם הגדול ביותר בעולם, שככה הוא היה באמת, או העשיר הגדול ביותר בעולם, או המלך על כל העולם. מה ביקש שלמה המלך? חוכמה. הוא היה חכם, למה? כי אם אתה חכם, ממילא אתה תדע גם למלוך על כל העולם, ממילא אתה תדע להיות גם הכי עשיר בעולם. החוכמה יש בה הכל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יען, כי ביקשת חוכמה, אני אתן לך את שלושתה. זכה למלוך על כל העולם, זכה להיות העשיר הגדול ביותר וגם החכם ביותר בעולם. תתפללו על חוכמה, אחים יקרים. כי השם ייתן חוכמה מביב דעת ותבונה. חוכמה שנדע לעשות את ההכרעות הנכונות בחיים, לדעת לעשות את הדברים הנכונים המתוקים בחיים. אדם שירבה בתפילה, הקדוש ברוך הוא יהיה איתו. בואו ננצל את הקשר. אני תמיד אומר, יהודי קם בבוקר, יש עליו הרבה מטלות. נכון רבי משה? על הבוקר, פתחת את העיניים, מודה אני לפניך מלך חי וקיים. נטילת ידיים, אחד פה, אחד פה, אחד פה, אחד פה, אחד פה, אחד פה. אחרי זה, ברכות השחר. עוד לא התחלת את הבוקר, תרוץ להתפלל. אסור לעבוד, אסור זה, לך להתפלל. תניח תפילין, תתפלל, 18:00, שעה תפילה, תחזור הביתה, אתה רוצה לאכול, לך תיטול ידיים. את ידיים, המוציא לך מנהל. ציינת לאכול, ברכת המזון. לא נגמר, על החול. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה עם הרבה הרבה דברים שאנחנו צריכים לעשות. מה אני מקבל בתמורה? התמורה הכי גדולה בעולם, את הקשר לקדוש ברוך הוא. אז אנחנו מצד אחד עובדים את הקדוש ברוך הוא, קמים בבוקר ועושים את כל מה שהוא מצווה, אבל לא מנצלים את הקשר איתו. חילק, הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן, נכון ציוויתי אותך, אבל אתם עם שלי, קדושים תהיו כי קדוש אני ואתם אחד. תתפלל אליי, דבר איתי, תפתח בי. אבל מתוך שמחה. אומרת התורה, הגמרא, לא יתפלל אדם אלא מתוך שמחה. תתפלל מתוך שמחה, לא מתוך בכי. בכי של שמחה. אם אתה עכשיו נמצא ליד הפתרון האמיתי שלך, התפילה שלך צריכה להיות מתוך שמחה, כי הנה הגעת לפתרון האמיתי. הגעת לפתרון האמיתי, על ילדים צדיקים. לפני שהאישה יולדת, להתפלל שהילד הזה יהיה צדיק, אתה יכול בכוח התפילה שלך להוריד נשמה. לפני שאתה מתחתן, תתפלל על אישה, לפני שאתה הולך לעבודה, על כל דבר ודבר אדם מתפלל. איך אומר רבי נחמן מברסלב? אם לא קיבלת, סימן שלא התפללת. שמיתן לכם ששון ושמחה, ברוכים תהיו להשם.
ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. תפילת ערבית, רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, וכך בעל התורה מצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, הגדיל תורה וידיר.